שלום אהובה ומה שלומך? אז בסרטון הזה אני אסביר לך בעצם מה הולך לקרות בקורס ההכנה שלנו, למה הוא נועד ומה זה בעצם האקדמיה לטוורקינג. אז בעצם האקדמיה לטוורקינג והעצמה נשית שנקראת גם קווינס האקדמי, זה בעצם בית ספר למלכות, בית ספר שעוזר לך להרגיש מלכה, לעבוד על הביטחון העצמי שלך, לעבוד על הדפוסים שמגבילים אותך, להרגיש סקסית, להרגיש נשית, להתחבר לאגן שלך, להתחבר למיניות שלך ולהרגיש אנרגטית ושמחה. כי בעצם מיניות זה כוח, נשיות זה כוח. באמצעות הכוח הזה אנחנו יכולות להגשים בחיים, באמצעות הכוח הזה אנחנו יכולות להרגיש אנרגטיות ועוצמתיות יותר. אז אם כבר אנחנו נשים, בואי נעיף את זה קדימה, אוקיי? אז בעצם בקורס הזה יש לך 5 מפגשים, שעה וחצי כל מפגש, שבכל מפגש נלמד טכניקה אחרת ושונה, ונחבר את כל הטכניקות האלה ונשלב אותן בתוך סגנונות ריקוד. בכל סגנון ריקוד יהיה אלמנט אחר, וכמובן יהיה גם דגש על הליכה, יציבה, גמישות, כוח, חיזוק הגוף שלנו, מודעות לגוף שלנו, איך הגב שלי מתפקד, איך הרגליים שלי מתפקדות, איך זה לרקוד על עקבים, איך זה לרקוד בחברת נשים בדיוק כמוך, איך זה לרקוד ולהזיז ולהניע את הגוף שלנו שיש מסביבנו מראות ויש מסביבנו עוד נשים אחרות, איך זה משפיע על הדימוי העצמי שלי ועל הביטחון שלי ועוד. לכן זה בעצם ממש תהליך שאנחנו עוברות בנפש. יש קשר מאוד מאוד הדוק בין ההנאה של האגן שלנו לבין ההנאה של המיינד שלנו. אז בעצם כל פעם שאנחנו מדברות, כל פעם שאנחנו מניעות את האגן שלנו, אנחנו מניעות איזושהי אנרגיה, והאנרגיה הזאת היא עוזרת לך להניע דברים בחיים. לא מאמינה לי? תירשמי ותבדקי. אז אני מזמינה אותך להירשם לקורסים הקרובים שלנו. אני נמצאת כאן לכל שאלה, ובואי לעוף על עצמך. ביי אוש.